וביניהן אמה. רבי יוסי אומר, לא הייסע שם, אלא פרוכס אחס בלבד, שנאמר, והבדילה הפרוכס לכם. בין הקודש ובין קודש הקודשים, החיצון פרופה מן הדרום, והפנימיס מן הצפון. מהלך ביניהן עד שמגיע לצפון, הגיע לצפון, הופך פניו לדרום. מהלך לשמאלו עם הפרוכס עד שהוא מגיע לארון. היא הגיעה לארון נוסין אס המכתה בין שני הבדים. צוב ארס הכתורס על גבי גחולים ונסמלא כל הבייס כולו עשן. יועצו ולו בדרך ביס סו מספל על תפילה קצרה בבייס החיצון ולא היה מעריך בספילו שלא להביס אס ישראל. בייס משניטל הארון, אבן הייסה שם, מימוס נביאים ראשונים, וששיאה הייסה נקרס, גבוה מן הארץ שלוש אצפוס, ועליה היה נוסן. נוטלס אדם, אם שהיה ממרס בו, נכנס למקום שנכנס, ואמר במקום שעמד, והיזה ממנו אחס למעלה, ושבע למטה, ולא היה מסכוון להזוס לו לא למעלה, ולא למטה. הלך מצליף וכך היה מונה, אחס, אחס ואחס, אחס ושתיים, אחס ושלוש, אחס וארבע, אחס וחמש, אחס ושש, אחס ושבע, יצא והניחו על כאן הזהב שבהיכל. ד' הביאו לו את השעיר שחטו וקיבל במזרק אסדמו נכנס למקום שנכנס ועמד במקום שעמד והיזה ממנו אחס למעלה ושבע למטה ולא היה מסכוון להזוס לא למעלה ולא למטה אלא חמד צליף וכך היה מונה אחס, אחס ואחס, אחס ושתיים אחס ושלוש, אחס וארבע, אחס וחמש אחס ושש, אחס ושבע, יצא והניחו על כאן השני, שהיה בהיכל. רבי יהודה אומר, לא היה שם אלא חן אחד בלבד, נטל דם הפר, והניח דם השעיר, והיזה ממנו על הפר רוחס, שכנגד הארון מבחוץ, אחס למעלה ושבע למטה, ולא היה מסכוון להזוס לו למעלה ולא למטה, אלא כמצליף. וכך היה מונה, אחס, אחס, ואחס, אחס ושתיים, אחס ושלוש, אחס וארבע, אחס וחמש, אחס ושש, אחס ושבע. נוטל דם השעיר, והניח דם הפר, והיא זמין ממנו על הפרוכס שכנגד הארון מבחוץ. אחס למעלה ושבע למטה, ולא היה מסכוון להזזז לו למעלה ולא למטה, אלא כמצליף. וכך היה מונה אחס. אחס ואחס, אחס ושתיים, אחס ושלוש, אחס וארבע, אחס וחמש, אחס ושש, אחס ושבע, עיר אדם הפער, לסוך דם השעיר, ונוסון הסמלי, וריקן. ה' יוצא למזבח אשר לפני הוויה, וזה מזבח הזהוב, היסחיל מחטא ויורד, מהיכן הוא מסחיל, מקר מזרח צפוניס. צפוניס מראביס, מראביס דרומיס, דרומיס, דרומיס מזרחיס. מוקו משום מסחיל בחטס על מזבח החיצון, משם היה גומר על מזבח הפנימי. רבי אליעזר אומר, במקומו היה עומד ומחטא, ועל כולן היה נוסין מלמטה למעלה. חוט מזו שהייסה לפניו, שעליה היה נוסין מלמעלה למטה. ו. ה. ז. טהורו. של. מזבח שבע פעמים, ושיערי הדם היה שופך על יסוד מרבי של מזבח החיצון, ושל מזבח החיצון היה שופך על יסוד דרומי. אלו ואלו מסערבין בעמה, ויוצאין לנחל כדרון. ונמכרין לגרננין, לזבל, ומועלין בהן. זין, כל מעשה יום הכיפורים האמור על הסדר, אם הקדים מעשה לחברו, לא אסא כלום. הכתים דם השעיר לדם הפר, יחסו ויזה מדם השעיר, לאחר דם הפר. ואם עד שלא גמר הסמאטנוס שבפנים, נשפך הדם, יביא דם אחר, ויחסו ויזה בתחילה בפנים, וכן בהיכל, וכן במזבח הזהב, שכולן כפרה בפני עצמן. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, במקום שפסק, משם הוא מסחיל.